אנחנו נפתור שאלה עכשיו בהסתברות, שאלון 481, קיץ 2021, מועד מיוחד, זה נקרא מועד מיוחד קיץ. בשקית סוכריות יש שתי סוכריות, בטעם לימון, וכל שאר הסוכריות בשקית הן בטעם תות. אז יש לנו שקית עם טעם תות ולימון. הוציאו באקראי מן השקית שתי סוכריות, בזו אחר זו, ללא החזרה, ללא החזרה מודגש. דרך אגב, השאלה פה, בקישור למטה, תוכלו לצפות בה מיידי במקום לחפש אותה. ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו מן השקית הן בטעם לימון היא 1 חלקי 153. בואו נקרא את זה שוב. ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו מן השקית היא בטעם לימון זה 1 חלקי 153. ואז מתחילה השאלה, וכרגע השאלה לא מעניינת אותי. כי אמרו לי שמוציאים שתי סוכריות ללא החזרה. שמוציאים מקופסה זה כמעט ב-100% עץ. אז בואו נראה, יש לנו שתי אפשרויות. יש תות ולימון. כל קומה משקפת תוצאה. זו נקראת קומה ראשונה וזו נקראת קומה שנייה. תות, לימון. תות, לימון. כמה לימון יש לנו? 2. אבל תות, אנחנו לא יודעים כמה, נכון? 2 סוכריות בטעם לימון, וכל השאר תות. אז בואו נראה, בואו נסמן למשל מספר הסוכריות בטעם תות, נסמן ב-X. מספר הסוכריות בטעם לימון זה 2. אז כמה סוכריות יש לנו בשקית? כמה סוכריות יש לנו בשקית? יש לנו 2 לימון ו-X תות. אז ביחד, בסך הכל, יש לנו X ועוד 2 סוכריות. מה ההסתברות להוציא? אם אני מכניס את היד בפעם הראשונה ומוציא סוכריה, מה ההסתברות להוציא לימון? 2 חלקי X ועוד 2. אני רק אפרט את זה. הלו, מה אנחנו עושים? תמיד אנחנו עושים כמה מתוך כמה. זו הסתברות. כמה לימון יש לנו? 2. מתוך כמה סוכריות בסך הכל? X ועוד 2. X ועוד 2. X תות, 2 לימון. מה ההסתברות להוציא תות? אנחנו מדברים על הפעם הראשונה. סוכרים מה אמרנו הסתברות? זה כמה מתוך כמה. כמה תות יש לנו? X. מתוך כמה סוכריות בסך הכל בתוך השקית? X ועוד 2. זו ההסתברות להוציא תות. אז פה לא רשמתי, הנה, הסתברות להוציא לימון, X ועוד 2. בואו נראה מה ההסתברות להוציא לימון בפעם השנייה. בפעם השנייה, כשאני מכניס את היד לשקית, הלא כבר אין, לא החזרתי את הלימון. הכנסתי את היד לשקית, לא החזרתי את הסוכריה לשקית. אז כמה סוכריות לימון יש לנו? 1. מתוך כמה סוכריות, כמה סוכריות יש לנו בשקית? קודם היו X ועוד 2. הוצאתי 1 ולא החזרתי. אז בואו ניקח מסך הכל, נוריד 1. זו שלא החזרתי. X ועוד 2 פחות 1 זה X ועוד 1. יש לי כרגע בשקית X ועוד 1 סוכריות. אז ההסתברות להוציא לימון בפעם השנייה זה 1 חלקי X ועוד 1. סוכריה 1 מתוך כמה סוכריות? X ועוד 1. אני יכול להמשיך למלא, אבל כשהם עייף אותי למלא כל כך הרבה X'ים, אני זורק מבט, כי לפעמים השאלה או הסעיף הראשון מתייחס רק לענף אחד, ואז במקום שאני אתחיל לקשקש פה מלא X'ים, אז לא צריך את זה. ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו מהשקית הן בטעם לימון היא 1 חלקי 153. ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו הן בטעם לימון זה 1 חלקי 153. איזה ענף משקף הוצאת שתי סוכריות לימון? זה הענף הזה, לימון לימון. מה הענף הזה למשל הוא משקף? הוצאנו תות בפעם הראשונה ולימון בפעם השנייה. הוצאנו תות בראשונה ותות בשנייה. הוצאנו לימון בראשונה ותות בשנייה. הם אומרים לי שההסתברות להוציא פעמיים לימון, כלומר זה שווה ל-1 חלקי 153. אז המשוואה שלי תהיה, הסתברות זה 2 חלקי X ועוד 2, הלו על הענף אנחנו נעים בכפל. לימון, לימון. כפול 1 חלקי X ועוד 1. וזה שווה ל-1 חלקי 153. איך מטפלים בדבר הזה? בואו נראה. מבחינתי, כשיש שבר כפול שבר, איך כופלים שברים? איך עושים חצי כפול שליש? עושים מונה כפול מונה, מחנה כפול מחנה, 2 כפול 3, 6. גם פה זה שבר,
שווה כפול שבר. נעשה 2 כפול 1, זה 2, חלקי זה כפול זה. זה כפול זה, נרשום אותם בסוגריים. מה נעשה עכשיו? כפל בהצלבה. זה כפול זה שווה לזה כפול זה. 153 כפול 2 יוצא 306 שווה לזה כפול 1. אז x ועוד 2 כפול x ועוד 1. כן? זה כפול 1 ו-2 כפול זה כפל באלכסון. בואו נמשיך. צריך את המחשבון? כן. אז בואו נראה, נפתח סוגריים. אולי נרשום את ה-306 בצד השני, או שאתם יודעים, לא רוצה לבלבל אותנו. שווה. x כפול x, x בריבוע. x כפול 1, x. 2 כפול x, 2x. 2 כפול 1, 2. משוואה ריבועית, אז נעביר הכל לצד אחד. x בריבוע. זה וזה 3x. 306 פה עובר לצד שני, פה יהיה 0, 306 עובר לצד שני ומינוס, ועוד 2. 306, מינוס 306 ועוד 2, מינוס 304. בואו נפתור את זה. נעשה במחשבון, 1, 3 ומינוס 304. x שווה 16, ו-x שווה מינוס 19. x שווה מינוס 19 לא מעניין אותנו, כי אנחנו מדברים על מספר של סוכריות, הוא לא יכול להיות מינוס. בסדר? אז אני אפילו, לפני שאני מסתכל בסעיף, מה רוצים מאיתנו, יכולים לשאול אותנו מה ההסתברות להוציא סוכרת לימון בהוצאה בודדת. מה אחוז הסוכריות בטעם לימון? כמה סוכריות בטעם לימון? זה, כל הדברים האלה יכולים להישאל על סמך מה שמצאנו, x שווה 16. כמה סוכריות יש בסקית בסך הכל? אז אמרנו לימון 2, נכון? זה היה לימון. 2 ותות x. x זה 16, אז בסך הכל יש לנו 18 סוכריות. אולי נסדר את העץ, אבל בוא נראה אם צריך אותו. מה ההסתברות? כן צריך אותו. מה ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו מן השקית הן בטעמים שונים? אז נחזור, עכשיו יש לנו עץ עם מספרים. במקום 2 זה ו-x חלקי 2, x חלקי 2 זה 16 ועוד 2, 18. מה זה? x ועוד 1 זה 16, 16 ועוד 1 17. אבל בואו נבין איך אנחנו משלימים את העץ. פעם הראשונה הוצאנו לימון. כמה סוכריות בסך הכל יש לנו עכשיו בסקית? היו 18, הוצאנו 1 ולא החזרנו, לכן יש לנו בסך הכל 17. אז בהוצאה השנייה יש לנו 17. כמה סוכריות תות יש כרגע בסקית שאני בא להוציא את הסוכריה השנייה? יש לנו 16. למה? כי בפעם הראשונה היו 18 סוכריות, מהם 16 בטעם לימון, הוצאתי סוכריה, אבל לא הוצאתי תות. אז עדיין נשארו 16 סוכריות בטעם תות מתוך 17 סוכריות שבסקית. הוצאה ראשונה, מה ההסתברות להוציא תות? יש לנו 16 סוכריות תות מתוך 18. מה ההסתברות להוציא תות בפעם השנייה? בפעם השנייה יש לנו בסקית 17 סוכריות, כי אחת יצאה ולא הוחזרה. וכמה סוכריות תות יש לנו? 15. היה 16, הוצאנו תות, זה הוצאה ראשונה, הוצאנו תות, לא החזרנו, נשאר 15. מה ההסתברות להוציא, אחרי שהוצאנו תות, מה ההסתברות להוציא לימון בפעם השנייה? בסקית יש לנו 17 סוכריות, כמה לימון יש לנו? 2. למה? כי לא הוצאנו לימון, הוצאנו תות, נשארו ה-2 שבא לימון, ובפעם השנייה יש לנו 2 מתוך 17. זו ההסתברות להוציא לימון. עכשיו אנחנו נראה לאיזה ענפים מתייחסים פה. מה ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו מן השקית הן בטעמים שונים? בטעמים שונים זה אומר תות לימון או לימון תות. בסדר? אלה שני ענפים שמדברים עליהם. בואו נרשום אותם. תות לימון, כשהולכים על העץ עושים כפל. כשהולכים על הענף. תות לימון או, וכשאומרים או עושים ועוד, או קופצים לענף אחר, לימון תות. שאני הוציא לימון בפעם הראשונה ותות בפעם השנייה. 2 חלקי 18 כפול 16 חלקי 17. אם נחשב את זה מהר, זה 32. נקבל 32 חלקי 153.
אנחנו בסעיף ג' ג' 1. מהי ההסתברות שהוציאו לפחות סוכריה אחת בטעם תות? מה זה לפחות? לפחות זה אחת, לפחות סוכריה אחת בטעם תות. או אחת או שתיים, אין לנו יותר. לפחות זה לכל הפחות, זה מינימום, זה הכי פחות. זאת אומרת שאומרים לכל הפחות אחד, לפחות אחד. לכל הפחות לא פחות מאחד, אז זה אחד או שתיים. בואו נראה איזה ענפים משקפים פה הוצאה של תות לפחות פעם אחת, כלומר אחת או שתיים. בואו נראה את זה. לימון, לימון, לא טוב לנו, אין לנו תות, אנחנו רוצים תות. לימון, תות, זה טוב. אז נרשום את הענף הזה, 2, חלקי 18 כפול 16 חלקי 17. נעבור לענף הבא. תות, לימון, יש פה תות פעם אחת, זה בסדר. אז תות, לימון, האמת שזה אותו דבר כמו זה, רק... לא, זה לא אותו דבר, זה בלי החזרה. 2 חלקי 17, פשוט תרשום את המספרים שעל הענף. תות, לימון. או, אני עובר לאפשרות השלישית, תות, תות. תות זה, ותות זה בסדר, שני תותים זה בסדר, שוב, לפחות. אחד זה אחד ומעלה, אחד עד שתיים, כי אין לנו יותר משתיים. אז תות תות זה טוב. כפול 15 חלקי 17. אני חושב את זה, לא רוצה לטעות, אבל זה 150 חלקי 153. בסדר? תחשבו את זה ותראו שזה מה שיוצא. דרך נוספת, למי שמבין את זה כבר, את כל הסיפור, בעצם מה רצו? רצו את זה, תות, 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 לימון, לימון, תות, רצו בעצם את כל העץ, שזה אחד. כל העץ תמיד מסתכם לאחד, כן? זה כל האפשרויות. בלי לימון, לימון. בלי לימון, לימון. אז אפשר לבוא בהפוך, להגיד הכל, חוץ מלימון, לימון. 2 חלקי 18, כפול 1 חלקי 17. שוב, כל האפשרויות זה אחד, פחות מה שלא רוצים. לא רוצים לימון לימון. תעשו את זה, נקבל בדיוק את התוצאה הזו. בואו נמשיך לג' 2. אם ידוע שהוציאו לפחות סוכריה אחת בטעם תות, מה ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו הן בטעמים שונים? בואו נסתכל. שאומרים אם ידוע, זה הסתברות מותנית. הסתברות מותנית. מה זה הסתברות מותנית? אנחנו, איך אנחנו חשבים עם הסתברות מותנית? אנחנו דואגים תמיד שיהיה לנו ידוע, למטה ידוע ולמעלה מבוקשת. ידוע שהוציאו לפחות סוכריה אחת בטעם תות. מה זה ידוע שהוציאו סוכריה אחת בטעם תות? זה לא מה שחישבנו קודם? גם שימו לב, יש פה סעיף ג' 1 וג' 2. מה חישבנו קודם? מה ההסתברות שהוציאו לפחות סוכריה אחת? אז מה ידוע? ידוע שהוציאו לפחות סוכריה אחת. ידוע שהוציאו לפחות סוכריה אחת, זה ההסתברות שיצא לנו קודם, שזה 152 חלקי 153. זה הידוע, ידוע שהוציאו סוכריה אחת בטעם תות. מה מבוקש? מה ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו הן בטעמים שונים? בטעמים שונים. בואו נראה איזה ענפים משקפים טעמים שונים. תות לימון, 16-18 כפול 2 חלקי 17, או שוב, בטעמים שונים, תות לימון או לימון תות. לימון תות, 2 חלקי 18 כפול 16 חלקי 17. אני חוזר על זה שוב, לפני שאנחנו נכנסים לחישובים. אם ידוע, כשאני שומע אם ידוע ואני מזהה שזה הסתברות מותנית, אני תמיד צריך לדאוג שיהיה לי ידועה ומבוקשת. הסתברות הידועה, ידוע שהוצאה לפחות סוכריה אחת בטעם תות. ואת זה חישבנו בסעיף הקודם, ג' 1, מה ההסתברות שהוצאה לפחות סוכריה אחת בטעם תות, ויצא לנו 152 חלקי 153. מה ההסתברות ששתי הסוכריות שהוציאו הן בטעמים שונים? שתי הסוכריות שהוציאו בטעמים שונים זה תות לימון ולימון תות. או לימון תות, אז הנה זה. מחשבים את זה, זה במונה וחלקי המחנה ונקבל 4 חלקי 19. תקלידו זה במחשבון לאט ובזירות. גם אני אחדד פה, כשאומרים ידוע שיצא לפחות תות אחד. זוכרים, זה הכל חוץ מזה. חוץ מלימון לימון, אז אני מוחק.
זה המשמעות של הסתברות מותנית. כאילו ידוע, מצמצמים לנו את התחום, את המדגם. מצמצמים, זה מה שידוע. ואת זה חישבנו באמת קודם שזה זה. ועכשיו שואלים מה ההסתברות שיוצא בטעמים שונים, אז עוד פעם, תות לימון או לימון תות. אז את ההסתברויות האלה לכתוב במונה, חלקי המחנה ותקבלו את הדבר הזה. אוקיי. אנחנו הולכים לדלת. החזירו את כל הסוכריות לשקית והוציאו מן השקית באקראי שלוש סוכריות בזו אחר זו ללא החזרה. מה ההסתברות שכל שלוש הסוכריות שהוציאו הן באותו טעם? אני אעשה עץ חדש. הוציאו שלוש סוכריות בזו אחר זו. שלוש סוכריות בזו אחר זו זה שלוש קומות. אחד, שתיים, שלוש. כל קומה משקפת הוצאה. מה, אבל עכשיו אתם רוצים שבכל קומה אני אעשה פיצול, שתיים, שתיים, זה יוצא לי עץ מורכב מדי. אז מה אמרנו בתחילת השאלה? כשאנחנו רואים שהולך להיות לנו עץ מורכב מדי, מה שאנחנו נעשה, נתמקד בענפים המבוקשים. מוציאים ללא החזרה. מה ההסתברות שכל שלוש הסוכריות שהוציאו הן באותו טעם? אתם רואים, במקום לעשות את כל העץ, תדמיינו, אני צריך לעשות מפה. פיצול, כן, תות לימון, אחר כך תות לימון, וגם פה תות לימון, וגם פה תות לימון, וגם פה תות לימון, וגם פה תות לימון. במקום לעשות את כל זה, אני אומר, בוא נתמקד במה שמקדים אותי. מה ההסתברות שכל שלוש הסוכריות שהוציאו הן באותו טעם? מה זה באותו טעם? תות, תות בפעם השנייה, ותות בפעם השלישית. או לימון, לימון, לימון. אני שומע מישהו אומר, אבל יש רק שניים לימון, לא חשוב. כרגע, זה מה שאני עושה לי, סדר בדברים. טוב, אז זה מה שאנחנו אומרים. מה ההסתברות? הוצאנו בזה אחר זה ללא החזרה, מה ההסתברות? שיצא לי אותו טעם, כולם. אז תות, יש לנו 16 בהתחלה, מתוך 18. הוצאנו תות, לא החזרנו, אז נשארו 15 תות, מתוך 17, כי לא החזרנו אחת. ושוב, לא החזרנו, אז בבחירה השלישית יש לנו 14 תות מתוך 16. בואו נראה מה קורה בלימון. אנחנו בודקים מה ההסתברות שיקרה הענף הזה, שנוציא 3 לימון. אז יש לנו לימון 2 בהתחלה מתוך 18. אחר כך הוצאנו עוד לימון, יש לנו 1, ההסתברות של להוציא עוד לימון זה 1 מתוך 17. אחרון כבר לא נשאר, זה 0 מתוך 16. אם תיקחו מחשבון ותעשו זה, כפול זה, כפול זה, זה בעצם אפס. זה אפס, אבל אותי לא אכפת, לא אכפת לי. אני עשיתי את כל האפשרויות. למה? כאילו ההסתברות שיצאו שלוש סוכריות בטעם לימון היא אפס, כי אין שלוש סוכריות בטעם לימון, יש רק שתיים. לא עוצרים את העץ פה. אומרים, טוב, שתיים, לעצור, כי אין לנו עוד סוכריות. לא. שאלו אותי מה ההסתברות שיש שלוש לימון, אז יש פה עוד קומה שלישית, יש הוצאה שלישית. בהוצאה השלישית ההסתברות שיצא לימון זה אפס. כלומר, ההתרחשות שיצא לי שלוש לימונים, שלוש סוכריות בטעם לימון, לא. בקיצור, מי שראש קטן במרכאות, אומר, אלה הענפים שביקשתם, רושם, 16 חלקי 18, ועוד, כפול, כפול, על הענף כפול, 15 חלקי 17, כפול 14 חלקי 16. ועוד שירשום את זה מצידי. אני רק הבהרתי לכם שזה יוצא אפס. זה בסדר גמור מי שכותב ככה. יכתוב במחשבון, המחשבון לבד ידע שזה אפס, והוא ייתן לנו את התוצאה. מה התוצאה שהוא ייתן? 35 חלקי 51. זה הכל חברים, שמחתי לעזור לכם. אני אודה לכם, תעשו לייק לסרטון ותרשמו לערוץ. אנחנו ניפגש בסרטונים הבאים. אז תודה, ביי ולהתראות.